מי אורי לי. שאתת חמשיוכה ילן ישראל. אבל גם עברת מנציו ילן. דואי ילן אלקוש. חשעת. ארמית כל דוקה חנה ואחת. כמה יהיה לכון אלקוש? מעברה... חליס לה. חליס לה. ילן אלקוש, עבודה וילן גם מטעים. איתו עלן חבושיה, שזיפים. איך קוראים לי שזיפים? חבושיה שזיפים הוא בסירה. בסירה. טוטן יש, היינו רבה טוטן, רבה פרנסת דידן, יש טוטן איליה. כל השעתה טוטן עבודה גול לחווה. הרבה עבודה. באלן גם אחמור וידה. דואי באבי איש עבודה ליטואלי, זילן קפרן. קפרן כולו מוסלמים וידו. ואבי עבודת ג'ורה, ג'ורה זה אריגה. ג'אג'ם זה סמיכה. ג'ולה זה ביגוד. אנוע ואשקל. אתה ג'אחה ג'אג'ם, גם מוזיאון ירושלים. היא עבודת באבי. איתי לחת רסמת ג'אג'ב. אני שמי יוסף פלה, מעיילת ברימה פלה מארביל. באבי, איך אומרים, היה עבד? שולה ווילה לגופתה בכפרים, איך אומרים בכפרים? גונדה. בגונדה, בגונדת קורדיסטן. גופתה כמניווה מן חרש. גופתה נבילו טבקוויקה. נבילו עוד גופתה, נבילו טבקדד. או היה ואלה שולת באבי. המונים שולה חובה, חובה לגולי. שולת שוקה ואילו באילת ג'ו. עכשיו, עוני אולי. אור אולי גוליווה זהב, איך אמרו? דהווה עתר, עתר ואלו רוחלים פינדוזה, פינדוזה גולי, קלשלה גולי היא השולת דין ואבא שלי היה שוטר המוני, חעמוני ואלה שוטר שימה פוליס שימה ואלה סיון או יהוד אולה ואלו היא אישת באבי באבי אישת דידי ואלה היא ג'אג'ם ג'אג'ם באבי ואלה באבי וויל, איתו החובה, חובה, ברמיל, ברמיל חובה, כולה נועה, סמוקה, זה אדום. סמוקה, כן, חוארה, ירוקתה, דרנו עלי גם ברמיל, אנחנו...